מה קורה פה? אז אני כאן כדי לספק מעט מהסקרנות הזאת שלכם. אני אספר לכם קצת על המושב. הבנתי שאתם שמעתם איתן קצת על המבצע לשחרורו. אני קצת אשלים את התמונה ואני אמשיך את הסיפור מהנקודה שהגיעו לכאן אנשים. אני גם הייתי שותף כצוות ההיגוי של כתיבת ספר על המושב. אז ככה שאני די מציג בהיסטוריה שלו. זה היה לנו מסיבת 60 שנות. זה היה באמת אירוע מאוד מרגש, שגם אני והבת שלי זכינו להנחות אותו. והזמנו את כל האנשים שגרו פה, לפחות כל מי שיכול היה להגיע. אני אספר לכם כמה מילים גם על המקום שאתם נמצאים בו. הרבה פעמים שואלים אותי, זה של המושב? אז לא, זה לא של המושב, זה נחלתי הפרטית. ואני אספר לכם גם עליה, ואני אתחיל באמת בסיפורו של המושב. כשכתבנו את הספר, זה מתחיל, כתבנו אותו עם היסטוריון, בואו אני כדאי לדייק. הוא בעצם כתב את הספר, אנחנו שמרנו שזה יהיה מדויק, ויהיה ככל שניתן שייצג את המציאות. כפי שאתם יודעים, המציאות בעיני כל אחד מהאנשים שהיו פה, נראית אחרת לגמרי, ואנחנו בטוחים מאוד משעשעים בצוות ההיגוי. כן, ביחס לאיך חווינו, היינו ילדים, את המושב, פשוט שני אנשים שהיו באותו אירוע, כפי שתבעים מקורים, כל אחד ראה, שמע, הרגיש, ונתן פרשנות שונה לחלוטין למה שהיה. אבל ככה זה, בכל אירוע של החיים שלנו, חדש שאני תמיד סובייקטיבית, רק היה מעניין לגלות דווקא שהולך בפרופיל הילדות, עד כמה זה הומחש בתהליך הזה. הספר מתחיל בעצם בסיפור של קבוצת אנשים, גרעין, שבעצם חבר בצ'כוסלובקיה, הגרעין הצ'כי קראו לו, שהם פנו לאהוד אבריאל, הוא היה צעיר ישראל בצ'כיה. אני לימים, הרבה מאוד שנים אחר כך, עבדתי במערכת הביטחון, הייתי תבת של הקונסוליה הכללית בשיקגו. יום אחד מגיע, כן, יהודי נחמד, שקוראים לו אהוד אבריאל, אז היו לי כל מיני סגירות מעגלים בדרך. לפני כן כמה לא ידעתי שקשור לזה, אבל ככה מתחיל הספר. והם ביקשו לבוא ולהקים גרעין בארץ, ומה שהם הגיעו ועשו סיור במקומות שונים, ועד שהם הגיעו לכאן. כפי שאתם שמעתם, המקום הזה נקרא איגזים, המשולש הקטן, איגזים, אל רזל וג'אבה. והם באמת, התקופה הראשונה הייתה בכלל מחשבה להקים איזה מין יישוב משותף כזה, מין שעטנז בין קיבוץ למושב שיתופי. עכשיו כבר מחדשים תראה על פי אישיותם של אנשים התברר שהיום לא כל כך מוצלח, ולכן שהגיעו לכאן המשפחות, זה הפך להיות מושב. על 49. למעשה, היחודיות של המושב באותו זמן, היה שמעבר לגרעין הקטן של האנשים, כל האנשים שהתרכזו פה בשנים שלאחר מכן, כולם ללא יוצא מהכלל, היו פליטים כמובן מאירופה, פליטי שואה. לגדול בצל אנשים כאלה, ההורים שלי למזלי הביאו את אבא שלי במושב עומר, אני נולדתי כשהוריי בעומר, זה עומר של המושב הקטן ואני דשתי פעם, זה לא עומר של היום. אז ההורים שלי, אבל הסביבה הייתה כזו ששרתה עליך מצב רוח ומציאות כזאת, שגם הפכה את כל מי שגר פה, בין אם הוריו היו במחנות ריכוז או לא, כדור שני של השואה, שלא ארחיב על זה לסיכום משלי בעניין, אבל אנחנו גדלנו פה באמת בצל של סיפורים איומים, וכמלד אנחנו הרבה מאוד פעמים, יש לנו איזה יכולת להגביל את הסיפורים האלה, כן, בדמיון. באמת היו פה סיפורים פשוט מזעזעים, ואתם יודעים, לפעמים אתה יכול להשתחרר בזה דרך כל מיני בדיחות שחורות. פעם בפורים עשינו איזושהי הצגה ככה, חבר'ה, טיפה גדלנו, ועשינו כאילו איך קיבלו לטרם מהר"ל אנשים בתחילת המושב, ואז ישבנו ככה עם הקסטים ההונגרים או הצ'כים ברוח התקופה. ואז בא מישהו ושיחק את המשחק לפני קהל האנשים, המושב, ואז מישהו מגיע לוועדת הקבלה שלו, אומר, נו, איפה היית? באושוויץ. נו, ו? הוא אומר, באתי, אתה ראית שהם הלכו?
כן? ראית ממש? לא, לא התקבלת. וזה, אני לא רוצה להמשיך את השאר הסיפורים שסיפרנו, אז זה הדרך של בני נוער קצת להשתחרר דרך בדיחות שחורות וכאלה. אני לא יודע כמה זה שיושע את הצופים שלנו, אבל לנו כאן זה קצת עזר. מה שאני זוכר מאותה תקופה, לשני כמה דברים. דבר ראשון, אני אומר לכם כעובדה בדוקה, שמעיזים המתיישבים הערבים לא גורשו. אנחנו יודעים את זה מכיוון שלא מעט מהם נשארו פה בסביבה, וגם לימים שנים אחר כך, חלקם, מיד אני אסביר לכם, חלקם היה בפרדיס, והם פשוט סיפרו, אני הייתי סקרן ושאלתי אנשים שהיו פה, ואחד סיפר שהגיעו לפה חיילים, התחילו, הבינו שהמקום הולך לחבש, הם התפרסו באזור מרכז המושב, פחות או יותר איפה שגם היום מרכז המושב, והחליטו לסגת, לא לברוח, וחלקם, מאות מהם, כן, פשוט הלכו קילומטר מזרחה, וקילומטר מפה הקימו אוהלים, צהל הגיע, כבש את השטח, והם המשיכו לגור פה. אחד הדברים המדהימים, שאני זוכר מילדותי, דבר שאז לא הבנתי את הצד, את הפן הפוליטי של העניין, קילומטר מהבית של, מכאן, זה עוד לא היה הבית שלי, כן, יש, התהווה לו מין מחנה אוהלים, מין סוג של מחנה פליטים, או איך כמו מין מעברה כזאת, שכל מיני פחונים וליילר וכן הלאה, וגרו שם, בראש שלי נדמה שמאות משפחות, מישהו אמר לי, היו רק עשרות משפחות, אבל אני לא יודע לדייק את זה, וחיינו איתם במין דו-קיום מוזר שכזה, כן, שהם עבדו גם בשדות, אני מניח שזה היה מבחינתם לא אירוע כל כך מכונן, אבל אני זוכר את זה בילדותי, שזה היה דבר מאוד מוזר. לימים הם התפזרו, אני לא יודע אם מכוח חוק או פינו, או אינני יודע בדיוק מה, אני יודע שחלקם עבר לפרדיס, חלקם עברו באזורים שונים באזור הגדה ולירדן. אירוע מיוחד, אתם יודעים שבמהלך השנים היו פה, דרך הדעה יישוב די גדול, גרו פה מאות רבות של משפחות, היו יישוב של כמה אלפי אנשים, ושומרים כ-3,000, 4,000. בשבילים אחד בדרך לא דרך קיבלתי תמונה שצילם חיל האוויר הבריטי ב-1945. תמונה יוצאת ערך כזאת שראיתה של קרם מערל, שמאוד מוזר לי היה לראות את המקום הזה. שנים לפני שהוא הפך להיות מה שלימים ולזהות את הכבישים ולראות איפה היה ומה לא היה בכלל חוויה מוזרה שאני משתף אתכם. מכל מקום, הסיפור לגדול פה את הילדים זה היה פשוט, הגיעו לפה כפי שהזכרתי פליטי שואה, רבים מהם לא ידעו, לא הייתה להם שום גישה לחקלאות, הביאו כאן היה איזה מוסף הזה של מדריס שהגיע והיה לו, קיבל פה בית מקצועי, כמו שנהגו לומר, והוא הדריך את האנשים החקלאות. הכל היה מאוד מאוד הישרדותי, אני באמת זוכר את התקופה הזאת, וזה בין הוויכוחים שהיו לנו בצוות ההיגוי, אני זוכר את התקופה הזאת, שתקופה קשה מאוד, תקופה נוראית. אבא שלי גם היה מזכיר היישוב, ולכן תראה בפתחנו כל הלחץ והקושי הישרדותי, שהיה נחרת כל האנשים פה כמעט, היה מאוד קרוב אליי, כי ילד זה מאוד הפחיד אותי, והיו איומים, והיו פה מכות, וכל הסיפה כללית. כבר הידענו הילדים, יצאתי דרך החלונות, לראות את כל מיני כיסאות, כאילו מתייחסים שם באוויר. היה באמת קשה, והקושי הזה בא לידי ביטוי, בהרבה מאוד אגרסיה של חלק מהאנשים, היו כל מיני. אני כילד, זו החוויה שלי, יכול היה לעמוד חבר שלי שהתפקחתי איתו ולספר לך מה, על מה אתה מדבר? היה פה חיים תרבות וכן הלאה. אני זוכר גם ניצנים של דברים תרבותיים, אבל לפחות בחוויה שלי היו יחסית מעטים. משויכים אחד התנועות. שמה? הייתם משויכים אחד התנועות. כן, כן. המושב הישר כבר מתחילה לתנועת המושבים. תנועת הלות שלנו הייתה כמובן הנוער העובד. במשך כל השנים. עד היום שהיום תנועת המושבים, לא רלוונטי. זהו, זה היה פה באמת כל אחד, כמו שהיה בהרבה מאוד מושבים, אין כאן שום דבר ייחודי, קיבלנו בהתחלה 2 פרות, אחר כך היו 4 פרות, שותפות עם השכן באיזה סוס או סוסה,
והשכן שלנו מאוד אלים כלפי אבא שלי, אז הפרידה של הפרד שלנו קרוי על שמו בונדי, שהוא ישמע כל פעם. זה הסיפורים של המקום. אני, אתם יודעים, אנחנו עוד מעט יום השואה, יום הגבורה, וזה יום שאותי ככה, אני הייתי, יש לי איזושהי אובססיה, לא משתשור בשואה, ואני קראתי כמעט כל ספר אפשרי וכל סרט אפשרי, ועדיין זה המשיך להעסיק אותי, והיה לי כל מיני סגירות מעגל, עם הסיפור הזה שזה לא כרגע. אבל היו לי כמה תמונות שנחרטו אצלי ככה על התושבים פה, הם היו כל כך גלותיים. גם אני זכיתי שאבא שלי יותר, אמא שלי טיפה פחות, היו מאוד ציוניים, באמת. הם באו לפה ככה בדרך אחרת, זה מזכיר, ולא מהפליטים, לא היו, הם אנשים שבאו לפה, נזכור, הרבה מאוד פליטים, באו לפה כי לא היה דרך להגיע לשום מקום אחר, לא היו הרבה אלטרנטיבות. ולהביא אנשים אחרי חוויה כזו של אובדן כל כך גדול, למקום כל כך קשה, לעסוק במשהו שלא הכיר, בחור ובקור. ואני זוכר את הילדים קטנים מסקלים את השפקים. אנשים לא ידעו בעצם איך לאבד את האדמה. סיפור ידוע שאותו מדריך שסיפרתי לכם מקודם, יום אחד הוא הגיע לאחד החקלאים פה, בוי קראו לו, הוא אמר לו, הנה הבאתי לך שק בצל, תשתול, יהיה לך הרבה בצלים, תוכל למכור. אז הוא אומר, מה עושים? הוא אומר, עושים חור באדמה ושוטרים. אז הוא עשה חור באדמה, גדול, הכניס כל השק בפנים, ושתם, אני לא הייתי פה כדי להגיד לכם כמה בצלים יעשו משם, אבל זה די מייצג פחות או יותר את מה שאנשים יצליחו להשיג. אני זוכר את זה באמת כמשהו מאוד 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 הישרדותי. אני בחוויה האישית שלי זוכר שלפעמים הפרות, כן, גאו בתחושת מצוקה, כי עד שהבאנו להם את המזון, אני זוכר שאני רעב, אבל אני קודם כל הולך להשיג את הפרות, כי הפרות היו בעצם המקור הקיומי שלי או שלנו. אז קודם כל שהם יסבעו, ואחר כך אני הולך להסביע את רעבוני. אני קצת מקטר על ילדותי בדרך כלל, ואני חושב שבסוף, בדיעבד, אני נתן הרבה מאוד כוחות, אתם יודעים, ככה שאתה עומד בתנאים כאלה ושורד אותם, ואני קצת מגזים. אבל זו באמת הייתה התקופה. הרבה מאוד משפחות לא עמדו בלחצים, לא הכלכליים, גם לא החברתיים, והייתה תחלוכה גדולה, הייתה ככה עזיבה גדולה. בשוק שנים, קרם הרל, היית יכול לספור 30, 40 נחלות, וגם בכל הדברים התחלף. תפסיד עכשיו היה רץ. אחד המאפיינים שמי שגדל באווירה כזאת, שלא רצינו לחזור, כל הילדים שהיו פה, עם כל ההשפעות שהיו עלינו, כן, לחזור לפה זה היה כאילו האופציה האחרונה, בעצם לא אופציה. כן, ללכת לכל מקום, ולא לחזור לכל. ועד סוף שנות ה-60, פשוט ככה, רק בסוף שנות ה-60 באמת הייתה פה המהפכה התעשייתית הגיעה, קצת יותר הבנה בחקלאות, פה ושם כבר התחילו להגיע טרקטורים, בכלים חקלאיים. אחי, זה בא לכם, אני זוכר, באמת, אני חושב שאני חורש עם הפרידה מחרשה ערבית, קראו לזה, מעץ, שיש לה חלק מתחתי ומעץ. באותו זמן, לדעתי, לא רחוק, אולי אפילו פה בארץ בתל אביב, הם היו תלויים במזונים. זאת אומרת, היה פה באמת דלות, וגם הכלים היו כל כך אלמנטריים, שזה באמת אבסורד. גם הרעה זה שכל האמת פה למטה, לפנינו. מלא חקלאים, כל אחד הסוס והעגלה, עם האישה והילדים, מעמיסים חצים, פותרים חרמש, פותרים כלשון, עם מגל. נתנו לי היום חרמש, אחרי שלא קצרתי כבר הרבה מאוד שנים, ואני אומר לכם, המיומנות היא כזאת שבו אני מתחיל לעבוד ולא תצליחו להפסיק אותי. כמו אופניי, זה מין מיומנות וצריך כאן סינפסות במוח וזה כל לייף. עשית את זה מספיק פעמים. עוד תמונה אחת שדי מייצגת את המציאות כל ככה של לגור בסמיכות לאנשים שעברו חוויות מאוד קשות. כל יום בערך בשעה 10 בבוקר היה מגיע הטנדר עם הלחם. עכשיו, אני חושב שמבין שואה בכלל, אני יודע שלחם מתקשר מאוד טוב לאיזשהו צורך מאוד בסיסי, גם ברמה ייצוגית וגם ברמה בכלל. ואני חושב תמונה שהדהימה אותי בדיעבד, זה מדהים אותי, עד כמה היא התקבלה בצורה מאוד, עד כמה שבאת לי באופן טבעי. כאילו, אני חושב שהייתי לך למקום אחר, לא הייתי רואה את זה, אני זר.
כן, עמדו איתם לפחות 10-15 גברים, כן, היה מגיע טנדר, היה מגיע מהמאפייה, הריח המאפייה עדיין היה באוויר, היה לך שנים, היו תופסים עמדה כמה מטר ככה מהארון, עם רשתות כאלה, הוא היה בא עם הטנדר, לוקח את כל הלחמים, מכניס אותם ככה, אחד על השני, מערים אותם, כן, וכולם עומדים ככה, בשקט שקופים, בכוננות, אף אחד לא זז. קבוע כל יום בעשרות 10 תופעה קבועה בשנייה ראו שהוא סיים, הוא סגר את הדלתות בתוך שנייה ראית בין 20 זוגות ידיים נשלחות בפנים וחברים לוקטות כן לא ישנו מושג של לחם קיקר עכשיו גם אחד מתחת בית השפי, אחד ככה ביד, מסתובב מולך. זהו, we made our day. כן. הייתה תופעה מרפלט עדיין... שלא השתחררו מזה שנים, כך זה נמשך. כן, אני חושב שזה מין תמונה שמייצגת, כאילו בעיניי כילד, כאילו משהו שאני חושב עליו בדיעבד, זה פשוט לא יאומן. איך ראיתי בדבר הזה כמשהו שהוא נורמלי לחלוטין? המושב באמצע שנות ה-70 התחיל קצת לשנות את פניו, גם בגלל שסיפרתי קצת ההתפתחות הטכנולוגית, בכלל בארץ קצת היה תקופה כנראה קצת יותר טובה. גם אז עדיין המושב היה די ריק, רוב החבר'ה הצעירים לא פחרו לפה. כל מי שקצת למד, קצת הוגדר, מוצלח מינוס. באמת, ככה זה בשפת המקום, כל אלה ש... כן, אין מה לעשות, נתקעו פה וכל האחרים ברחו מפה. אבל באמצע שנות ה-70 התחיל איזשהו שינוי, השינוי לא התחיל מפה, הוא התחיל מבחוץ, אנשים הגיעו לפה וזיהו את פנינת הנוף הזאת, זה כבר לא היה קום המדינה, זה כבר היו אנשים שהיה להם קצת יותר, והתחיל להגיע עוד זוג צעיר ועוד זוג צעיר, ובהתחלה שהם הגיעו, כמעט לא שילמו שום דבר. כן, שאלו אותם אם אתה רוצה איזה נחלה אתה רוצה, וכן. אני גם כן, עשיתי, אתם רוצים אחרי בגלל זה, דרך אגב. אני אחרי הצבא הייתי בסיירת חריף, תקופה, אתם עוברים קודם זה. לא משנה, אחר כך עבדתי באלעל, הייתי קב"ן בשגרירויות. ויום אחד, בודי בשיקגו, כמו שסיפרתי לכם, אני קוראים מכתב מהמושב. כן, עכשיו כתוב צביקה יקר. זה מכתב מוועד המושב, כתב אותו יושב ראש הוועד, אותו זמן. כן, אנחנו עוברים שינוי. הם תמיד החזיקו את המושכות. ואנחנו רוצים להכניס דם חדש, את הצעירים מבני המקום שלנו, שיבואו בחזרה למושב, ייקחו את ה... עניינים הציבוריים, ינהלו אותם וכן הלאה. ואתה מתובב בנינו, הם לא ידעו למה הם נכנסו באותו זמן. כן, אבל זה חלק שם, הייתי באיזה יחידה, ואחר כך בחוץ לאיזה עושה, יוצר איזה עילה כזאת, ואמרו, אנחנו חושבים שתבוא בחזרה למושב. אני באמת הגעתי כעבור כמה חודשים, התחתנתי בארצות הברית, הגעתי לפה, באתי להורים שלי, לא ממש מתוך כוונה להישאר פה, להמשיך את דרכי. כשהייתי פה ככה בחודש קצרים, זו הייתה הכוונה. כבר בשבוע שלי הגיע אותו יושב ראש הוועד, דחק בדלת בית הוריי, כן, וביקש לדבר איתי, אומר לי, תשמע, צביקה, בוא, אני עושה חסידות פה במוסך, מה אכפת לך? אוקיי, תבחר איזה בית שאתה רוצה, זה נחלה שאתה רוצה, יש כמה, אני יכול להציע לך. ואז הוא עשה את הסיבוב במושב, אחת מהן הייתה... הנחלה הזאת, היו פה הרבה עצים, אבל ראו בית, סביר את ההסתכלותי שבנו בשנות ה-50. אמרתי לו כאילו בחוסר פשט, כאילו, טוב, אתה יודע מה, אני אבוא ננסה. זהו, נתקעתי פה, ושנה, שנתיים אחר כך פתאום המקום קצת יותר התגלה. עוד כמה שנים אחר כך התחילו להגיע לפה כבר אנשים, התחילה להגיע לפה קצין הספורט של השייטת, מהר אחריו המיילון הגיע לפה, ומהר אחריו הגיעו עוד אנשים, ושם זה יצא כזה של מקום שיש פה שילוב של נוף, של גיאוגרפיה מאוד מיוחדת, של אנשים של פעם, אבל לצידם כבר התהוותה חברה חדשה.
וכל הזמן חלו שינויים, כבר בתחילת שנות ה-80, 3-4 שנים אחרי שאני הגעתי לפה, כבר המושב די שינה את הצביון שלו. ואם אני אמשיך, אמנם כל מי שהגיע, אתם יודעים, במושב, יש המושג, אתם יודעים, יש את אלו שעלו לקרקע, המייסדים, יש אחר כך ותיקים, ויש את המושג חדשים. מי זה חדש? מי שהגיע לפה לפני 30 שנה, אחרי 30 שנה הוא מקבל את התואר חדשים, כן, לא, תשאלו אותי, מתייחסים למדל. אז כבר שהגיעו החדשים כאן לפני 30, כבר יותר שנים, הם שינו את המושב מקצה לקצה. אם אני אקח את זה כבר להיום, אני מאוד מאוד גאה במושב הזה. אני כבר, הילדים שלי נהנים לי עוד כמה יותר, אני נהנה פחות, אבל זה מושב מדהים, אני בעיניי באמת צריכים פשוט, זה לא הנושא שלנו, אבל אני חושב שהקהילה שלנו, בעיקר החדשה, הוא היום 80% מה... כלומר, המייסדים וגם המאוד ותיקים, כלומר, אותם ילדים שנולדו פחות יותר אז, הם, בואו נאמר, לא רלוונטי למה שקורה פה. כמות הפעילויות החברתיות, החינוכיות, של הפעילויות עם הנוער, יהיו נעמת, מחדרי מוזיקה, דרך חינוס ערכי. רוב הילדים פה, אם אתה לא שומע, עכשיו איזה טקס מוזר, עוד שבוע ומשהו, בערב יום עצמאות, יש טקס מוזר, קצת מניפולטיבי, שבערב עולים הילדים של כיתה י"ב, בערב יום עצמאות, כלומר יש התראה לפני שלימודים לכל ההורים, כל מי שיש לו בן שמשרת. בין איזה שירות לאומי, בין איזה צה"ל, צריך לשלוח איפה הוא, מה הוא עושה, איפה הוא משרת, הם שולחים גם מכתב למפקדים, וצריכים לשחרר אותם כדי יהיו לו מאוד חשוב במושב. והילדים מקריאים שם של כל אחד, איפה הוא משרת ומה שהוא עושה. ואני עומד שם, ואני אומר לכם, אני ציוני נלהב, לא אתבייש להגיד לכם את זה, והלב שלי רוצה מגאווה, באיזה מקום אני שייך. כל המושב עומד שם, בשם שם, עוברים שם בקורס טייס. עוד אחד בצנחנה, עוד אחד בקורס צילים שלא יודע. כולם קרביים, כולם בשורה הראשונה וכן הלאה. אנחנו כהנים כפעפים שזה משהו קצת מניפולטיבי, כי הילדים מסתכלים. אתה בגיל 17, הם כולם מרגילים על האווירה שנוצרת פה. כן, מה אתה רוצה? שיגידו, מוישה, זניקובסקי, אכסנים בנחל? ערוץ לא עורזים ועושים את המושב באותו יום, זה בושה. כן, יש פה אווירה, כן, ממש ככה, זה משהו שידוע. יש פה גם המושב, כמו שאומרים, התייקר, כן? הפך להיות מושב מאוד מאוד, כל נחלה פה עולה פשוט סכומים מטומטמים לגמרי, גם מגרשים. כי גם מעבר לכל מיני, יש פה הרבה מאוד טייסים והרבה מאוד, יש פה כמה אלופים, יש להם מפקדות על הים לשעבר. ופקדי בסיסי של האוויר ומה לא, ויש פה גם חבר'ה שעשו אקזיטים בהייטק. אבל היפה קצת כל הרבובייה הזאת, זה שמי שבא לפה, באמת התכוונן לבוא לפה ודווקא לפה, בגלל הקהילה וגם בגלל הרצון של להיות מעורב בקהילה של הדין שהם מעורבים. זה לא כל כך משנה. יש מישהו שקצת מפריע להם, שיש באמת במציאות סוציו-אקונומית, קצת יותר מדי בולטת כל פעם שיש אספה במושב, אז אתה רואה הרבה ג'יפים מכל מיני סוגים שם, כן. אבל זה בסדר, שיצליחו את זה טוב לכולם, למדינה ובכלל. זהו, אז המושב היום מושב קורח, מושב מצליח. חקלאות הייתה פה פעם, בתחילת שנות ה-50 וה-60, 100% מהאוכלוסייה עשתה בחקלאות, כי בעצם לא הייתה כמעט אופציה אחרת, היו כמה בעלי מקצוע, כמו שמקובל במושבים. היום יש כאן ארבעה חבר'ה שעושים בחקלאות. בבוקר יש, אם נכנסים למושבים, כי נכנסים לנו מעגל תנועה, הפתח של קילומטר. רוב האנשים יוצאים מפה וחוזרים בערב. כפי שאמרתי, ארבעה חקלאים, אחד מהם, חבר מאוד טוב שלי הגיע פה כמעט בשנות ה-30 לחייו מחיפה. לא עסק בחייו בחקלאות. היום הוא אחד החקלאים הגדולים בארץ. הוא חקר כאן, ורוב האנשים פה, יש לו 700 או כמעט 800 דונם של מטעים.
שהוא תעשייה, ממש תעשייה לחקלאי, אני בא ואומר את זה, לב, תגיד לי, כאילו, אתה אוהב את האדמה? תגיד לי מה זה? מה זה מעצף על האדמה? זה תעשייה, אנחנו מנהלים פרסת, על מה אתה מדבר? אז זהו, פעם אנחנו עד היום, כאילו, שאשתי אומרת לי שאפס הביתה עם קצת אדמה, אומרת, אתה מביא לחלוף, אני אומר, על מה אתה מדבר? זה אדמה, מה זה לחלוף, האדמה, ומתי אדמה זה לחלוף? אז זהו, סביב כבר אחרים של תקופה שהשתנתה. שאלות לגבי המוסר? כן. תודה על השאלה של המצוינת, אני פשוט פרקתי כבר המון סיפורים, אז אני אשתי ואני אשכח, כבר התחלת הרבה שאלות בקרוב. לגבי החאן, יש לנו מסגד, איזה חאן, משך שנים, זה מרכז התרבות של המושב. בשנות ה-50 וה-60, כל האירועים, כל החגיגות, כל הסרטים, כל הריקודים, כל הסרדסים, וכל ההונגרים, ולכן היו שם. לא היה מקום אחר. ואני זוכר את המקום הזה, זה מקום באמת שהיה, יש לסבות מאוד טובות, המקום הזה באמת האזור של בילוי. מתי שהוא, אם אני ישר אלף קדימה, תבוא זמן בנקום, בתאר, זה כבר היה פחות אטרקטיבי כדי לאורך באירועים. אני לא יודע למצוא בדיוק במועד לפני הזמן, אבל זה היה לפני 8 שלא הייתי מאיזה שהם סיבות, להסכם עם ה... נו, אלו, כל שם מוסלמים, שטענו כל השנים שזה נזדה דוכן, מקום קדוש למוסלמים, והיה מי שהסכים מאיזשהם סיבות שלו, וזה ניתן לווקף, והם סגרו אותו, והם נכנס, והם נוצא, והם בא. זה סיפור אחד שקשור בעניין החאן היום, לכן אי אפשר להיכנס לשם, זה שכאילו שלהם, לא יודע מי עשה את זה, זה היה מוזר, וכזה היה תקופה של בגין, בשלטון, הממשלה הימנית דווקא הייתה, ושכל השנים, כן, לא נתנו לזה יותר. עוד אירוע מעניין שהיה פה, חשוב שלא, ולא ציינתי אותו, קרה ב-1998. אחרי מלחמת ששת הימים, אתם זוכרים, דיין הכריז על גבולות פתוחים. קשרים פתוחים, בדיוק. והתחיל להגיע לכאן כבר זמן, גבולות, קשרים פתוחים. התחל להגיע כאן, תושבי איזון לשעבר. לא, כן, כן, זה היה קשרים פתוחים, אז הייתי כולה, אני זוכר את החוויה של פה. פשוט מלחמת אותו, התחיל לחפש. עכשיו, עד אז, מ-48, כל הבתים נשארו פה. אף אחד לא הרס אותם. כן, בגבעה, שם גבעת הגן, שאתם לא תזהו שום דבר, יש שם רחובות, אני גדלתי בילדות, יש שם רחובות, ממש רחובות, אני זוכר אותם בדמיוני בלי שום בעיה, וכל הבתים, לא אחד ולא שתיים, דבר על עשרות ולא מאות, היה לנו עצום, עצום היה בית של משפחה די עשירה, ששם גם היו קודם בהתכנסויות, וזה מין מגרש משחקים כאלה של יישוב נטוש. וקיבל את ההחלטה מי שקיבל, יום אחד הגיעו לפה משאיות כבדות מאוד עם כמה דינאים עליהם, פרקו את הטרקטורים, כבר שבוע לא נשאר אבן על אבן. הדבר היחידי שנשאר זה החאן, והבית של המוסקר שמאוד בולט על הגבעה, ולפי מיטב ידיעתי הסיבה שהוא נשאר כי הדינאים חששו, כן, שהוא גבוה מדי וקצת היה מסוכן להוריד אותו, אני, זה מה שאני יודע. לימים יש פה איזשהו סיפור הזוי כזה של מישהי קנתה את זה ויש הרבה סיפורים לא חצי רצילותיים לגבי זאת שקנתה את המקום הזה שילמה למושב כמה גרוסים וקיבלה חוזה for life על בעלות המקום וכן הלאה זה היה בעצם מבנה להריסה ואחר כך הצליחה לעשות רימיינד לכל ההחלטות של ההריסה ולהפוך את זה לזה וצליסה של כל אלמנטים שלפי מיטב בדיעתנו לא היו ולא נבראו של סיפורים שלי שיש שם מבנה מתקופת הקרוסיידר של כל מיני סיפורים ארכיאולוגים שלדעתי לא היו אבל אני לא ארכיאולוג
את האות של השושי. הבית מורשת. אנחנו הוצאנו ספר, קודם כל, שזה היה מאוד חשוב, והאירוע מאוד חשוב, וממש ממש בימים אלה, יש המון דיונים שאנחנו מריצים פה בכל הקבוצות, איך לעשות את ה... מה לעשות? יש מועדון ותיקים, במועדון הוותיקים יש תמונות וכן הלאה. יש פה מישהו, אישה מדהימה, שיושבת שנים, וכל מה שעושה זה אוסף את הדוקומנטים, סיפורי המשפחות, הולכת ברעיונות משפחות של ותיקים, את מישהי מספיקה, עושה את זה שנים. יש לנו קובץ שלם, איך בדיוק לעלות ולפרסם כדי לתת את זה, בתוכנית, אז יש ביטוחים. היום בעידן הדיגיטלי, יש כאלה שאומרים, בואו נעשה אתר, יש לנו אתר אינטרנט שיהיה דינמי. בכל שנה, נחליט כל הסיפורים שהיו, כל התמונות שהיו, כל הזה, בכל שנה נוסעים, כך נראה לזה איזה המשכיות. וגם, ברוח התקופה והטכנולוגיה זה נשמע רעיון טוב, לפעמים אתה מקים איזה סדר וכן הלאה, שאף אחד לא מגיע לשם. כן, אז אני לא יודע לומר לך בדיוק איפה זה כרגע נמצא, אני דווקא הבאתי דעה, היה לו מזמן, רעיון לעשות ערב שכל משפחה תעשה פלקט גדול מהסיפור של המשפחה שלה. אני לא יודע, אומר לך, אני לא יודע כמה באמת מעניין מישהו שבא לפני 5 שנים, לא יודע, אותך ודאי מעניין. אני הסתייגתי, אמרתי לך, בוא לחדש של המשפחה שלו ואת הסיפור שלו ואת הזה שלו. בוא, אתה בא, מראה שישים סיפורים. לעשות ערב כזה, זה מאוד שיתפי מדי, זה לא מכבד בעיניי את הסיפור שיש שעומד מפה כל משפחה. אני חושב את הדרך קצת יותר מעמיקה שנותנת יותר זמן להתעמק בזה, ואולי לעשות משהו גם מעבר לזה. אבל זה לא ויכוח סיסטמי, לפחות כרגע. עוד שאלות המוכר? כן. כן. כרם הערל תמיד מסביר את ההקשר הדתי שלו דווקא. תראה, כיוון שחקרנו את העניין הזה בספר, כאילו איך השם נפל, אז תמיד באותה תקופה לא עושה בניינים רציניים מכל זה. גרעין מצ'כוסלובקיה, המערל, היו פה גם גרעין של אנשים דתיים בהתחלה, כן, אז המערל סף ועלה באחד מישיבות הסוכנות, והיה גם, היו פה כרמים של הערבים, אוקיי? אז התחבר להם הכרם או הכרמים, יחד עם המערל, ועשו בזה שם, כן. היום, יש פה משל חידוני כל השנים, סליחה, היה משל חידוני לחלוטין, חכי, כן. מרוב השנים היה, רוב האנשים, כן, היו כמה בני עקיבא כאלה, אתה יודע, שרובם אחר כך לא המשיכו. הם הלכו לנראה ציון יותר כאילו בצו ההורים שלהם, לא כל כך. אני זוכר שמתגנבים בשבת לבוא איתנו לכדורגל פשוט, אז אני יודע את האמת. אבל היום יש כמה משפחות מסורתיות, יש פה, אין שום בעיה למנהל בבית הכנסת, יש פה שליביות מאוד יפה, באמת. אין פה קיצוניות, אין פה איזה חרדי וכן הלאה, אבל יש פה, בקנות, אני בשבת, בשעות שאני יודע, אני לא חושב שזה רק אני, בשעות שהחדים שאנשים הולכים לבית הכנסת, אני מסתדל בשעות האלה לא למצוא שם, לא כי מישהו ביקש מהם שום דבר, אנחנו, יש פה איזה, אבל פשוט זה לא משהו כמורגש. בשבת השער מושב נעול, סליחה, השער סגור כמו בלילה, וכל התושבים יכולים לצאת, וכל התושבים יכולים להיכנס, אבל אני חושב שזה מנע לנו שהייתה פה תנועה של אנשים שכרם עליו הפך להיות אזור תיירות, כן, שאנשים נוסעים ברחובות, מסתכלים לנו משמאלה, גם מדי פעם לוקחים בדרך ככה עם הסקרת. אז החליטו כאלה למנוע את זה, עוד שאפשר. עוד שאלות. כן, היום, כמו שמי סופר, כמו שאומרים, יש פה היום 70 נחלות, כי זה מספר פיקס, כי זה לא יכול להשתנות, כמובן שמלאות, מדי פעם, אחת כמה שנים מישהו מוכר נחלה, יש פה בערך 120 משפחות על מגרשים, ויש פה עוד בערך 100, זה נתון מאוד מעניין, שאנשים שסוחרים בתים, אבל אני, זה לא סתם שכירות, זה אנשים שרובם לפחות, שיש בהם החלטה שהם רוצים לחיות פה.
אז הם חיים פה, הם בוועדות השונות, הם בוועד המקומי, הם פעילים כמו כולם, ושאתה שואל אותם, אתה תשמע, אין לנו כסף לקנות פה, אנחנו נמשיך לשאול פה ככל שנצביע. אני פשוט חלק מהקהילה, יש פה היום מרס, אני חושב שסך הכל כ-800, 900... כן, שכחתי. אז כן, שצהריים טובים, שמיץ ולבנה. כן. זאת ישראל מקום, כן, שאני קמתי אותו, יש לו סיפור מיוחד, כמה מילים, התחיל לפני 30 שנה. לפני 30 שנה, בתחילת שנות ה-80, זה כבר עוד 40 שנה, וואלה. אני קמתי סטארט-אפ חקלאי, אז לא היה סטארט-אפ טכנולוגי. ה-50% מהייצוא הישראלי היה חקלאי. כן? ואני הצלחתי לפתח איזשהו פטנט של, לא פטנט, זה משם, פטנט זה שיטה שאפשר לקחת צמחים ופרחים מהרבה מאוד סוגים, להעביר אותם כל מיני תהליכים ולשמר אותם לשנה, בשנתיים ושלוש. והייתה הצלחה מאוד יפה, מאוד מעניינת, הרבה מאוד שנים באגרקסקו, הייתה פעם חברה כזאת, הייתי, אני בדנציגר, כבר הצבעה אני כאילו, העסקים הכי גדולים בתוך הגרסקו, זה שהוא יצבח, עד שאני לא יצא שום דבר. אבל זו הייתה תקופה של 10-15 שנים, שהיה פה מפעל גדול, בערך 2,000 מטר מרובע. מאוד מעניין, מאוד מרתק, אני סיפרתי ספור פעמים על איך מייצרים רעיונות חדשים מאוד בתקופה. לימים, אני ברקע שלי למדתי פסיכולוגיה וארגוני, לימים החלטתי לקחת מקום למרכז הדרכה, עדיין זה היה בתוך המפעל, זה היה מאוד מקורי, אתה לא דיברת על, דיברת את הדברים, פשוט סיפרנו איך מביאים רעיונות חדשים, כל דברים שקורים בפיתוחי צוותים ודברים כאלה ואחרים. היה פה אירוע מכונן של המקום ב-2007, אני לא אקח להתפס את זה, כן. שהמקום בוקר אחד, חמש בבוקר, העירו אותי, המפעל עלה בלהבות. לא אכנס לזה, זה לא סיפור נעים, גם הסתרתי ככה, הייתה מצאת מטלת מאוד קשה, ולא נשאר פה כלום. הייתי עם 20 מטר פה ככה, כמו שאומרת, מפעל חיי עולה בלהבות. היה לי כמו אירוע מאוד מוזר ברמה הרגשית. שבתוך כל הלהבות, כאילו, פתאום ראיתי, היה לי כמו איזה פנטזיה של מה הולך להיות. יש פה סיפור מיוחד של כל הצוות שלי בתקופה, שהחליטו יחד איתי, אבל יותר אני קיבלתי השראה מהם, שאנחנו מקימים את המקום מחדש, כמה ימים אחר כך ישבנו בסלון ביתי, עדיין עולה עשן מהמפעל שנשרף, וכל אחד ציפט איך הוא רואה את שדות ישראל בעתיד. זאת אומרת, אין לו מספר ראשות, מה שצויר שם, אחר כך בעזרה של מהנדסים, והסיפור של דבר כמו שאתם יושבים פה עכשיו. לשפוט כאן בכלל, אפשר להקים מהר, להמשיך לעבוד. היום, עזרות יוצא למרכז הדרכה לפיתוח מצוינות, למרכז פיתוח צוותים. שואלים אותנו, מכיוון שזה עסק הרבה מאוד שנים, אנחנו פה מאוד ייחודי, מאוד מצליח, מתי להגיד, נגיד בערך 200 קבוצות צוותים ומקומות עבודה, אנחנו עובדים רק עם ארגונים. יש פה גם אירועים פרטיים שאנשים שבאים תגידו, אפשר לעשות פה יום הולדת לסבתא ולאמא ולאח ולאחות. אז אנחנו עושים את זה, אבל זה חגיגה עם איזושהי פעילות מיוחדת שמאפיינת אותנו, שגורמת ליצירת קרבה בין אנשים ועוד פה דברים מאוד חשובים לבני אדם. אבל כששואלים אותנו ככה על סיפור החומרים, יש פה ארבעה דברים שמאפיינים את המקום, אחד זה המקום שלו, לא צריך לדבר. אוקיי, כל האמת הזה באמת מקום יפהפה, גם באתם בתקופה, קצת מהקל פספסתם איתם בשבועיים, שבועיים הפילמוסים פה היו בהיסטריה, אז שבועיים כבר קצת יותר, אבל זה עדיין תקופה יפהפייה. זה המקום המיוחד, המקום זה הסיפור של המקום, אומנם זה קצת חשוב בי, אבל באמת יש פה סיפור נותן השראה, אני סיפר את זה לכם, תמצוץ ממנו. אתם יודעים שאומרים, יש ספר, לרדת הכוונו. שוב אתה שואל, מה גורם לעסקים, מה הסוד של עסקים שמעסקים מעמד הרבה מאוד שנים? סטטיסטית, נדמה לי שרוב העסקים, הממוצע, שעסק מעסיק מעמד, 5 שנים.
מה הסיפור שהספק מחזיקים 20-30 שנים ויותר? יש ויכוח על הספר הזה, זה נקרא מדויק או לא. כל אותם שמעת הרעיית תמיד, זה לא רק תמיד להספקים של אידאה, של אידיאולוגיה. ופועלים כדי להנחיל משהו מדי מעבר לספר. וזה נכון במקרה הזה, לכן אני לא מתמקח מהספר, כי הוא פועל מה שבאמת קורה פה. ובאמת מה שכתוב בבת הארץ, וכדור בין אנשים, מדהים פה זה מדהים, מכל המגזרים. ואם פה אתם לא מאמינים, אין שבוע שנוגעים פה קבוצות חרדים, כחסידות גור, נשים וגברים לא ביחד, ממש ככה. ואני נכניס אותם פה לכיתה, וכמו אדמו"ר, שם טיפה על הראש, מדבר עליהם את השפה שלנו פה. הם שותים בשפיצה ואין מושג למה. וכמובן גם אחרים וכל מיני זה. ממשיך דרך כל האוכלוסייה במדינת ישראל. אנחנו, שליש מהעבודה שלנו זה מערכת הביטחון. נושאים של שירות הביטחון, של מלמ"ב, משרד הביטחון, בכלל. אנחנו כאילו קבוע אצלם לפעילויות מיוחדות. והרוב זה ארגונים. תעשייה, שירותים, יריות, הייטק, מה שאתם רוצים, יש לנו יכולת מיוחדת לחבר גם לאנשים שיש לנו בערך 8 דונם וכל מיני אמצעים שאנחנו מפעילים, שאנחנו מלמדים הרבה דרך חוויה, דרך התנסויות. שיטה שאני מצליח לאנשים מגיעים לפה שעברו כבר הרבה מאוד השתלמויות ותמיד אומרים שזה חוויה שהם אף פעם לא חוו, חוויה באמת הרבה פעמים קוראים פה דברים שדאי מדבירים אותם, כמו שבשפתם של אנשים שהיו פה. כפי שאמרתי, בפיתוח צוותים מיוחדים, בפיתוח מנהיגות של אנשים, בחיבור בין אנשים, שיתופי פעולה, אמון, כל הנושאים שקשורים בהתנהגות ארגונית פחות או יותר. זהו, אני חושב שאיתן כבר הולך לדבר. שאלות לגבי המקום, מי שרוצה לדעת. ההתנדבות שלנו היא בצהלה, לא כל יום שישי, בעבר היה כמעט כל יום שישי. אתם לא יודעים מה זה, רם פסל הקים עמותה שיפירי פה ככה משפשנים, גם אני, שהובילה, אתה יודע, בהתנדבות טהורה. זו עמותה שמתנדבים בה, לא מקבלים שקל על כלום. לא על הנסיעות ולא על הזמן, זה מתחייבים לשלוש שנים. שרם פסל זה היה שירות צבאי מלא. אתה חייב פעם שבוע לפגוש את זה הנוער, לשמיון וכן הלאה. איגל היה אחד האנשים האלה, ואני תמיד, הם תמיד היו אומרים לי, צביקה, הם עבור פה כל מיני עכשיו וכן, ובאמת שישי, אם אתם מביאים שישי, כעשר, דרך כלל יש קבוצה מצהלה, הם באים מהנוער, המתנדב, יחד עם הצוות, המורה או המורים וכן הלאה. קוראים לזה גם פרופות. וזו חוויה שמאוד מוזרה. אתה ביום אחד, מה שאנחנו עושים ככה בקשרה, אנחנו מתכנסים בקיטה, אני מנסה את המתנדב, את המתנדב, את המורים וכן הלאה, עושה לכל אחד דף כזה על בורד, כותב את השמות, כל אחד עוקב אחרי שני השפה מהילדים, וכל השעות שאני נותן פה, הם עוברים פה כל מיני משימות, כמו מין מבדקי קורס כזה, שבכל מקום התחילים לבצע כל מיני דברים. להתמודד במצבים קשים, מורכבים, פתאום בעיות, יצירתית וכן הלאה. כל פעם אתם רושמים שם ומה הוא עושה. אבל מחפשים רק מה שהוא עושה טוב. וכל התחלות, הבן זונה והמניה, אנחנו מתעלמים, כאילו לא מדברים, זה לא שפה שאנחנו שומעים אותה בכלל, אנחנו מחפשים. מי שעזר לחבר שלו, מי שפתאום הוביל, מי שגילה איזושהי יכולת של אינטליגנציה מופשטת. כל מיני היבטים של אישיותים, מהכלים שלהם. תוך יום, כן, אנחנו מתכנסים, ובדרך כלל, כוחות שאני הייתי עושה את זה, אחד אחד הילדים נעמדים, אנחנו מספרים לו מי. כשאנחנו ראינו, כשאנחנו מספרים לו על הערך, על התכונה, על המאפיין ההתנהגותי, ואנחנו נעשה את זה. היית תלמיד, אני לא תקשיב, לא הולך בתלמוד. בתרגיל הזה אמרת ועשית וכולם הולכו אחריך ולשמוע לך וכן הלאה. בתרגיל הזה זה חזר על עצמו וכן הלאה, כמו אתה צריך כדי לתת תקודה, תתת לא באירוע, תתת מכמה אירועים ומצבים משתנים.
ולא יאמר, הרבה פעמים בכנסים שהיו, היו באים לחבר'ה, אני לא זוכר אותם, כי זה חברות מצטברות של הרבה חבר'ה, וזה אחלה כל. בהתחלה, לא הייתי מתאים להם תעודת סף, כל אחד בי, ואני יודע שהם שומרים את זה. לא הבאתי לדבר על זה, המעמד גדול מדי, כן? אבל היום אני עושה את זה בעל פה, וזה מדהים איך אתה יכול להדביע חסם בליבם של נערים, ואחרי כמה שנים וזה כאלה, כי זה כל מה שאני אומר, כל מה שאני אומר. מעניין את הקטעים מהתשבות, מה? ביום אחד לבוא לאיזה, סליחה, איזה חרקק של מקום, לשמוע את כמה שאתם טובים לך, ועכשיו כמה, מה זה בסדר? מה זה? אתה יכול להמשיך לדבר שם על הרבה. אוקיי, סבריה, אני חושב שדיברתי קצת יותר מדי ממה שהיית ביקשת ממני הפעם. באמת זה איש קוראים שאי רוח. אם מישהו פה, אני יודע, בעלי עסקים וגם אירועים חברתיים ומהולדת, זה משהו מאוד יוצא דופן. אנחנו משלבים בזה, זה לא סתם אירוע, עושים פה דברים מאוד מיוחדים. תודה לכם. תודה רבה. שביקה, אם אתה מגיע לחיפה, לא. ויש לך חצי שעה זמן. אחת ההתנדבויות שלי. לידן, אם אתה צריך, לא נשתדלי לה.